לא מתכוונת להתנצל, יש לי דם על הלשון, לא מתכוונת להסתתר. אני יפה, אני טיפשה, פרובוקטיבית במידה הנכונה, תהיו בטוחים שאני יודעת בדיוק מה אני עושה. אז תתחילו לדאוג ואל תיתו במי שעומד מולכם בגלל שתי אגומות שיש לי. קחו שנייה, תנו לי קצת קרדיט, עכשיו כולם רוצים אותי, אולי אני גם את אקזיט. והצנזורה מתחילה ושוב בלבל מהנים שלא הושמע בגלגלת. אתם מוזמנים לשמיע טרוני במקום אריזה יפה שבתוכה חיכו זול של הכל. אני אלוהי, אני נראית לכם כאילו ואני בובת חוטים. תתמחרו אותי פה מעכשיו כהפרובוקטיבית התורנית, כי יש לי פה גדול ולא אסגור. ברדיו גם כשאתם ראפרים גרועים, לא משנה הטקסט, אתם רוצים לעשות להיט? תכניסו זמר וואלה שיר, או שפשוט תביאו זה זמר.